שלום לכם. אתה חייב לשמוע סיפור, אמר הנהג, כשראש הישיבה נכנס למכונית שלו. זה סיפור סיפור, לא סיפורים. ראיתי את זה בעיניים שלי, כבוד הרב, כמו שאני רואה אותך עכשיו. זה קרה במלחמה במדבר, אחרי יום קשה של קרבות, שכבנו לנוח על החול ליד הטנק שלנו, אלא שפתאום, משום מקום, הופיע נחש גדול ועצבני שלקח לנו את המנוחה. עוד לפני שהספקנו להבין מה קורה, הוא עלה וטיפס על חיים שנהיה כמו אבן. אנחנו צעקנו לו, חיים, אל תזוז, תישאר רגוע, אם לא תזוז, הנחש ירד. חיים באמת לא זז, אבל הנחש לא הבין והמשיך לטפס. כשהוא הגיע לצוואר הוא עשה סיבוב, והסתכל לחיים בלבן של העין. את האמת, כבוד הרב, הלכנו למות מפחד. מהפגזים של המצרים לא פחדנו ככה. כשחיים הבין שהוא הולך למות, הוא לחש בשקט שמע ישראל. איך שהוא סיים, הנחש ירד ממנו. נעלם כמו שבקיל הוא הבין עברית. אחרי שנה כולנו נפגשנו שוב. גם חיים הגיע. נהיה בן אדם אחר. זקן, פאות. בקיצור, חזר בתשובה. את האמת, כבוד הרב, כל הכבוד לו. עשו לחיים נס מהשמיים והוא כלה. תמיד ידעתי שחיים בחור טוב. ומה איתך שואל הרב את הנהג? אם ראית כזה נס, למה גם אתה לא חזרת בתשובה והנהג צחק? תראה, כבוד הרב, צריך לדעת להסתכל נכון על דברים. זה היה הנס של חיים, לא שלי. הנחש לא טיפס עליי, הוא טיפס על חיים ואני קוראים לי שמעון. כשיקרה לי נס, גם אני אחזור בתשובה. נשמע לכם הזוי, נכון? אז זהו, שלא. עם יד על הלב, חברים, מי מאיתנו לא לוקה בתסמונת של שמעון? כמה פעמים אנחנו שומעים על גילויים של השגחה פרטית, על ניסים שקרו לאנשים? ולא שהתעלמנו, שמחנו איתם, אפילו התרגשנו, אבל את המסקנות השארנו להם. בסופו של דבר הניסים קרו להם, לא לנו. אלא שאנחנו, חברים, לא צריכים להיעלב. מסתבר שהתסמונת הזאת היא לא חדשה, ואנחנו בחברה טובה. היא פוגטת רבים וטובים. מאיפה אני יודע את זה? זה כתוב במפורש בפרשת השבוע. בפרשת קורח מתוארת השתלשלות האירועים שהתרחשו בעקבות המחלוקת שקורח עורר על משה רבנו. כשקורח לא חזר בו, משה הבטיח לו רעידת אדמה פרטית. כשהאדמה רעדה, קורח נבלע בתוכה. האם הנס הזה שכנע את 250 מקטירי הקטורת? ממש לא. מיד אחר כך, כשהם מקטירים את הקטורת, גם הם נשרפים. האם מות מקטירי הקטורת שכנע את בני ישראל שהשם בחר בכהונה דווקא באהרון ולא בהם? גם זה לא. עובדה, למחרת בבוקר הם פונים למשה. במקום להודות בטעות, הם מאשימים אותו ואת אהרון באסון שפקד אותם. הם אומרים להם, אתם המיתם את המשם. בקיצור, אתם אשמים. בעקבות הדברים הקשים פורצת מגפה שמכלה 14 אלף איש. ואז, אחרי המגפה, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לבצע לעיני עם ישראל את מבחן המטות. הוא אומר לו לקחת מטה מכל שבט ולהניח במשכן. מי שהמטה היבש שלו יוציא עלים ופרחים, הוא ישרת לפני השם. כשפורח מטה הארון, כולם נרגעים ומבינים במי הקדוש ברוך הוא בחר לעמוד לפניו. וכאן חברים, יש שאלה. למה? למה בני ישראל לא השתכנעו כשקורח נבלע באדמה? למה הם לא חזרו בהם כשמקטירי הקטורת נשרפו? למה רק אחרי המגפה, כשהמטה של אהרון פורח, הם משתכנעים? והתשובה פשוטה. תסמונת שמעון, כשהאדמה רעדה, כוח נבלע בתוכה, לא העם. לכן העם לא השתכנע. הוא גם לא השתכנע כשמקטירי הקטורת נשרפו. למה? כי המקטירים נשרפו ולא עם ישראל. אבל כשפרצה המגפה בעם ישראל, זה כבר סיפור אחר. אז הנחש כבר טיפס ממש עליהם. לכן כשהגיע מבחן המטות, הם השתכנעו. בקיצור, תסמונת שמעון. תסמונת שמעון היא חשובה כי היא מלמדת שלושה דברים. א', שיש לנו נטייה טבעית להתעלם מניסים שנעשים לאחרים. ב', שבני אדם לא משתנים עד שהנחש מטפס עליהם. וג', וזה החשוב, שאם בני ישראל היו מגיעים למסקנה שהשם בחר במשה ואהרון מיד אחרי שכוח נבלע באדמה, הם לא היו צריכים שהנחש יטפס עליהם, וכך היו נחסכים חיים של כ-14 אלף איש. זו הסיבה שכל כך חשוב להכיר את תסמונת שמעון. כשמבינים אותה, זה יכול לחסוך הרבה מאוד דוגמת נפש. בקיצור, חברים, אם כשהנחש מטפס על חיים, גם שמעון מבין, זה חוסך משמעון את הנחש הפרטי שלו. ועוד מילה לסיום. פעם, כשאמרתי את הדברים בהרצאה, מישהו פנה אליי ושאל, למה אתה מפחיד? מי מינה אותך לנהל את החשבונות של הקדוש ברוך הוא? אתה צודק, אמרתי לו. אף אחד לא מינה אותי. אם אני טועה, זה באמת לא יפה שאני מפחיד אותך. אבל אם אני צודק, אתה לא צריך להודות לי שהפחדתי אותך. תסכים איתי שלמרות הכל, אני קצת פחות מפחיד מנחש, לא? שבת שלום.